לכם שבאתם, ואני מאוד מקווה ומאמין שיהיה לכם יום עיון מרתק ומעניין. הייתה היענות מאוד גדולה, ואני חושב שההיענות היא המאוד גדולה מבטאת בעצם את הרצון של כולנו ללמוד יותר על הנושאים האלה ולהבין אותם. אני רוצה לומר שלושה דברים בהמשך למה שאלה אמרה. דבר ראשון, לפני ארבע שנים בערך היה מאמר מערכת באחד העיתונים היותר חשובים ברפואה, ה-New England Journal of Medicine, למי שמכיר, עיתון מאוד מאוד חשוב, שבו העורך כתב את מאמר המערכת ואמר, אנחנו כרופאים, הוא אמר, אנחנו כרופאים, אם היה בא אלינו מישהו, והיינו יודעים שיש תרופה שיכולה לעזור מאוד מאוד בתחום כזה וכזה, לא היינו רושמים אותו? לא היינו רושמים אותה, סליחה, את התרופה? בוודאי שהיינו רושמים. והוא התכוון לכך שבעצם אתה בא אל הרופא וצריך להסתכל על פעילות גופנית כמו על מרשם, במרכאות, במטאפורה שהוא לקח. כלומר, יש פה כלי התערבותי שהוא לא פחות יעיל ופוטנטי בתרופה. אבל כרופאים אנחנו לא רושמים אותו. אף אחד מאיתנו לא בא אל הרופא והרופא רשם לו מה שהיום המלצות מאוד ברורות, 300 דקות בעצימות בינונית של פעילות גופנית. אף רופא לא רשם את זה על מרשם. לכן החשיבה פה צריכה להשתנות. והמאמר הזה, האדיטוריאל הזה, מאמר המערכת הזה, בדיוק מבטא את זה. היה לפני יומיים בעיתון פופולרי, ניתוח של מטה-אנליזי של 15 מאמרים בתחום הזה של פעילות גופנית, שהראו בעצם המאמרים האלה מסוגים שונים ומתודולוגיות שונות הראו ירידה משמעותית בשיעורי תמותה למי שעושה פעילות גופנית לאורך זמן. עוד פעם, זאת ההוכחה שצריך לעשות את זה. והיום, בניגוד למה שהיה ידוע לפני 10 ו-15 שנה, יש כבר רפואה מבוססת נתונים, evidence-based data, מה שלא היה פעם. למשל, כמה אני צריך להתאמן בשבוע כדי שזה יהיה לי השפעה על תוחלת החיים שלי. כמה זה יאריך לי את החיים, כמה שנים, כמה אני צריך לעשות דקות בשבוע. תשמעו את זה על יום, יש על זה נתונים מדעיים, מה שלא היה פעם. פעם הייתה חשיבה אינטואיטיבית. תעשה ספורט, זה טוב, זה חשוב. אבל לא היה שום רפואה מבוססת ראיות, מבוססת נתונים, מה שיש היום. אתה בא היום למרפאת פרקינסון, נעזוב רגע את הדמנציה, אתה בא היום למרפאת פרקינסון, אתה יוצא משם, במרבית מרפאות הפרקינסון שאני מכיר, אתה יוצא משם עם תרופות ועם המלצה מפורטת איזה פעילות גופנית אתה צריך לעשות, פעילות אירובית וכן הלאה. כי בהינתן מחלות כרוניות של המוח, שיכולתנו התרופתית היא די מוגבלת, האמצעים הלא תרופתיים, כמו פעילות גופנית, שהיא רציפה ממושכת, יש לה משמעות מאוד מאוד גדולה. ועל זה באנו לדבר היום. החוג לספורט תרפיה ומרפאת הזיכרון של שיבא רוצים לפעול ביחד כדי להביא ליתר מודעות, ליתר הבנה של הרופאים והמטפלים להשתמש בכלי הזה, ליתר מדע בעניין, לאסוף נתונים ולפרסם כל מה שקשור לדברים האלה, כדי שבאמת אנחנו נסתמך על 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 נתונים ולא רק על אינטואיציה. אני רוצה לסיים בנימה אישית. אני 30 שנה, חוגג עכשיו 30 שנה לפעילות גופנית יומיומית. אני התחלתי באמת באינטואיציה לפני 30 שנה לרוץ כל יום. אני רץ והולך עד היום, כל יום, לא משנה מה מזג האוויר ולא משנה איפה אני נמצא ברחבי הגלובוס. ואני חושב, עוד פעם, אין לי קבוצת ביקורת. זה קרוס-אובר סטאדי, אבל אני חושב שללא ה-30 שנות פעילות גופנית יומיומית של 6 קילומטר כל יום, לא הייתי היום מי שאני. אין לי ספק בזה. ולכן המלצתי המאוד אישית לעשות את זה יום-יום, כל אחד במידה, וביכולת שמותאמת לו, אבל לעשות את זה. תהנו, שיהיה לכם יום מוצלח.